שם של המסר, תכלית המצווה היא האהבה. The name of the message is the end goal of love. I'm sorry, the end goal of the commandment. The commandment is love. כן. תכלית המצווה היא האהבה. The end goal of the commandment is love. בואו נפתח בראשונה לתימותיוס פרק א'. Let's open to 1 Timothy chapter 1. ראשונה לתימותיוס פרק א', פסוק 5. 1 Timothy chapter 1, verse 5. אני אתחיל מפסוק 3, שיהיה לנו קצת הקשר. Start from verse 3, so we'll have a bit of a context. הנה בלכתי למקדוניה, ביקשתי ממך לשבת באפסוס, למען תזהיר מקצת אנשים שלא יורו תורה זרה. ולא ישימו ליבם להגדות וללימודי תולדות אין קץ, המביאים יותר לשאלות מלבנות בית אלוהים באמונה. כי תכלית המצווה היא האהבה בלב טהור וברוח טובה ובאמונה לא צבועה, אשר יש אשר טעו ממנה והפנו אחרי לימודי תוהו, בחושבם להיות מורי תורה, ואינם מבינים מה הם אומרים ומה הם מחליטים. אני יוצר פה בפסוק 7. מאיזה פרק עוד פעם? ראשונה לתימותיוס פרק א', 1 Timothy chapter 1. קראנו מפסוק 3 עד 7. From verses 3 to 7. תכלית המצווה היא האהבה. The end goal of the commandment is love. בתורה יש המון מצוות, גם בברית החדשה יש מצוות. In the law, in the Torah, and also in the New Testament, there are a lot of commandments. ומרוב מצוות, לפעמים אתה יכול לאבד את העיקר. And out of the many commandments, so many commandments, then you can lose the main point. כן. אתם יודעים, יש פתגם שאומר שמרוב עצים לפעמים לא רואים את היער. You know, there's this figure of speech that people say that you can't see the forest for the trees. כל כך הרבה עצים, אתה נמצא בתוך היער בין העצים, ואתה לא רואה את התמונה הגדולה של כל היער. You're in the middle of a forest with so many trees, you can't see the big picture of the forest. וקל ללכת לאיבוד בתוך יער כזה. And it's easy to get lost in a forest like this. אני זוכר בצבא, באחד הקורסים היינו צריכים לנווט בלילה. I remember when I was in the army, in one of the courses we had to navigate at night. ניווט לילי, מקום שאף פעם לא היינו בו ביום. A night navigation in a place that we'd never been. עם מפות סגורות זה היה. היית צריך ללמוד בעל פה את המסלולים שלך. So the maps, we didn't have maps. You had to learn it by heart, the way to go. ואז קל ללכת לאיבוד ביער. And it's easy to get lost in the forest. תודה לאל שהוא תמיד היה ועזר שהגענו למקומות שלנו. So praise God that he always helped and we always got to the places we need to go. אבל כשהכנתי את המסר הזה אז נזכרתי גם בחוויות האלה שם תקופת הצבא. But when I prepared the message I remembered also those experiences I had in the army. וככה זה מרוב מצוות לפעמים אתה עלול לאבד את התמונה הגדולה. And that's the way it is too, that sometimes with the great number of commandments then you are in danger of losing the big picture. אבל בא פה רוח הקודש דרך פולוס ונותן לנו את התמונה הגדולה. But here the Holy Spirit through Paul comes and gives us that picture. Ahava. Love. Ahavat Elohim ve ahavat hare'a. The love of God and the love of your neighbor. Yeshua noten lifne Paulus et ha'emet hazot be'Markus lemashal. Yeshua gave this truth before Paul in Mark, for example. Markus perek yud bet. Mark chapter 12. Ani akri psukim 28 ad 33. Now read verses 28 to 33. אז עוד פעם, מרקוס פרק 12, פרק י' ב', Mark chapter 12, מפסוקים 28 עד 33 בעברית בלבד. From verse 28 to 33 in Hebrew only. תעקבו בתנכים שלכם. You can follow in your own Bibles. באחד מן הסופרים שמע אותם מתווכחים, ויקרב אליהם, וירא כי היטב השיבם, וישאלהו, מהי הראשונה לכל המצוות? ויען ישוע וידבר אליו, הראשונה לכל המצוות, ישמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מדעך, ובכל מאודיך. זאת היא המצווה הראשונה. והשנית הדומה לה היא, ואהבת לרעך כמוך. ואין מצווה גדולה מאלה. ויאמר אליו הסופר, אמנם רבי, יפה דיברת. כי אלוהים אחד ואין עוד מלבדו, ולאהבה אותו בכל לבב ובכל מדע ובכל נפש ובכל מאוד,
ולאהבה את הרע כנפשו גדולה היא מכל עולות וזבחים. וירא ישוע כי ענה בדעת ויאמר אליו, לא רחוק אתה ממלכות האלוהים. ואיש לא ערב עוד את ליבו לשאול אותו שאלה. אז ישוע אומר את זה, אפילו אותו סופר אומר את זה, ורוח הקודש אומר לנו את אותו דבר. So Yeshua says it, and that same scribe says it, and the Holy Spirit says the same thing to us. Elohim hu ahava. God is love. וכשאנחנו משתנים ומתחלפים לדמות שלו, and when we change and are transformed into his likeness, בגלל פעולת רוח הקודש בחיים שלנו, because of the work of the Holy Spirit in our lives, ואנחנו אמורים להתחלף, and we're supposed to be changed. זה תהליך לכל אורך הדרך. It's a process all along the way. כשאנחנו הולכים בדרך הזאת, אנחנו נגדל באהבה. As we walk on that path, then we will grow in love. וזה כל הזמן המבחן העצמי הזה שלנו. And it's always our self-test. זה כל הזמן הפתיחות לרוח הקודש. It's always that openness to the Holy Spirit. לאפשר לו לתקן אותנו. To let him correct us. כשאני הייתי שם עכשיו בחופשה הזאת, זה אחד הדברים שהיו לי חשובים באופן אישי. When I was there in that vacation now, that was one thing that was important to me personally. להסתכל על עצמי. To look at myself. לבקש מאלוהים סליחה איפה שאני מרגיש שאני לא מייצג אותו נכון. To ask God forgiveness and that wherever I don't feel like I represented him correctly. לגדול הלאה. To grow on. ללכת יותר ברוח שלו. To walk more in his spirit. פחות בנפש, פחות בבשר. Less in my soul. אני בכוונה מדבר את זה על עצמי. And I'm speaking about that myself on purpose. כדי לעודד כל אחד מאיתנו. In order to encourage each one of us. אנחנו זקוקים לזמן הזה. We need that time. זה תהליך. It's a process. זה לא קורה ברגע אחד. It doesn't happen in one moment. וזה לאורך החיים שלנו. But it's all during our lives. אנחנו יותר ויותר פושטים את האדם הישן ולובשים את האדם החדש. We more and more take off the old man and put on the new man. אז זה בסדר. And it's okay. אם אתה מכיר, אם אתה אומר, אני לא הייתי בסדר בדבר הזה. It's okay if you recognize it and you say, wow, I wasn't okay in this thing. התגובה שלי לא הייתה נכונה. My response was not correct. אלוהים, תסלח לי. God, forgive me. אנחנו צריכים להגיע למקומות האלה. We need to get to those places. אנחנו בדרך. We're on a path. אנחנו צריכים להיות אמיתיים. We need to be real. עם אלוהים. With God. עם עצמנו. With ourselves. לתת לו לפעול בחיים שלנו. To let him work in our lives. והוא נאמן. And he's faithful. כשאנחנו מוכנים להתוודא. When we're ready to confess. יש את כל החסד של אלוהים. We have all the grace of God. היד המושטת שלו. His hand stretched out. ככל שאנחנו יותר מוכנים. And the more ready we are. לקבל את התיקון, להשתנות. אלוהים אוהב, אלוהים מברך. To receive that correction, to change, and God loves it. אלוהים מרחם. And he has mercy. יש לנו את החסד שלו. We have his grace. תכלית המצווה. The goal, the end purpose of the commandment. הרעיון של התכלית זה המטרה הסופית. The idea of this is the end purpose. היעד הסופי, לאן הולכים? The end destination, where are we going to? לאן כל זה מוביל? To where does all of this lead? זה מוביל לחיי אהבה. It leads to a life of love. אתם יודעים, כשהיינו שם על האלפים, ניסינו מדי פעם לצאת להליכות כאלה של בין שעתיים לארבע. You know, when we were there on the Alps, we tried to go out for these hikes from between 2 to 4 hours. כדי לשמור על כושר. In order to stay in shape. לנשום את האוויר הצלול שיש שם. And to breathe that clear air that's there. וכל הזמן הלב, אלוהים, תרחם על כל אלה בטבריה. And all the time I was saying, God, have mercy on all those people in Tiberias. אלוהים מועדי, אני כל הזמן אומר, מסכנים. God's my witness, I was always saying about it. שמעתי על הטמפרטורות פה, ואמרתי, אוי. I heard how hot it was here. צריך לשמור גם על הגוף. Need also to watch your body. מור על הנפש ועל הרוח, כמובן. And your soul, and your spirit, of course. אבל כשהלכנו לשם, but when we went there, אז פעם אחת יצאנו מאוחר יחסית. Once we went out a little bit late, relatively late. ועשינו סיבור ודאגנו שניכנס לחשיכה. And we did a trip and we ended up in the darkness. Walking, hiking. Walking in the darkness. כן. ושם גם יערות וכל מיני כאלה. There was also forest there and all kinds of things. פעם היו שם דובים. Once there were bears. היום כבר לא, אין בעיה. Already today there's no longer bears. אבל בקיצור, התחלנו ללכת. So we began to walk. והייתה לנו מטרה. And we had a goal. המטרה הייתה לעשות את כל הסיבוב הזה ולהגיע חזרה לבקתה שלנו לפני חשיכה. The goal was to do all of this trip, this
circular route and to get back to our cabin. ובגלל שהייתה לנו מטרה, and because we had a purpose, אז זה שינה איך התנהלנו, באיזה קצב הלכנו, ועד כמה כן נעצרנו או לא נעצרנו בדרך. That changed the whole plan, at what rate we would walk, and how many breaks we'd take, and how we would go. וכמה סבל אנחנו מוכנים לסבול. And how much we were ready to suffer on the way. כשאתה עולה בעלייה. When you're climbing up. כי הייתה מטרה. Because we had a purpose. הייתה לנו תכלית. We had a goal. ובזמן שהלכנו, and while we're walking, ראינו פרות במראה. We saw cows in the field. זה מדהים שמה. פרות, לכולם יש את הפעמונים, גלינג, גלונג, גלינג, מדהים. They all have their own little bells, ding dong, so on. והפרות האלה שם, but anyway, those cows there, לא הייתה להם תכלית. They had no goal. הם לא הלכו למקום מסוים. They weren't going any specific place. הם רק, הראש שלהם היה תקוע בעשב. Their head was stuck in the grass. ואיפה שהם ראו עוד עשב קצת יותר, לא יודע, יותר טעים, הם הלכו ככה, בסיבובים סביב עצמם לפעמים. And as they were looking down, they just wherever they saw green grass, they would go. And sometimes they'd even turn around on themselves. לא הייתה להם מטרה. They had no purpose. חוץ מאשר לאכול. Just to eat. כמה אנשים בעולם שלנו הם כמו הפרות האלה? How many people in our world are like those cows? אין להם מטרה. They have no purpose. אלא לקיים את עצמם. But just to exist. לאכול, ללבוש. To eat, to have something to wear. ליהנות, אני לא יודע. To enjoy. רק דברים כאלה, זה המטרות. Only things like that. That's their purpose. זה לא טוב. It's not good. אנחנו רוצים מטרה בחיים שלנו. We want a purpose in our lives. המטרה בחיים שלנו. And our purpose in our lives. להשתנות לדמות של אבינו שבשמיים. To be changed into the likeness of our Father in heaven. לתת מקום לרוח הקודש לפעול בחיים שלנו. And to give place to the Holy Spirit to work in our lives. עד היום שנוכל להתייצב לפניו. Until the day when we can stand before him. אדון מכין אותנו לקראת זה. Lord prepares for this. הוא רוצה אותנו איתו. He wants us with him. ואנחנו רוצים לשתף פעולה. And we want to cooperate with him. אז תכלית המצווה היא האהבה. So the goal of the commandment is love. אין אהבה גדולה יותר מאהבת הנותן את נפשו בעד ידידו. There is no greater love than someone who would be willing to die for his friend. אומר ישוע בבשורת יוחנן. Yeshua says that in the Gospel of John. פרק 15 פסוק 13. Chapter 15 verse 13. ישוע גם הרועה הטוב שנתן את נפשו עבורנו. Yeshua is also the good shepherd who gives his life for us. היום אנחנו נזכר בזה בסעודה שתכף ניקח. Today we'll be reminded of that as we take the Lord's Supper. אז הוא אהב אותנו ראשון. So he loved us first. והוא קורא לנו עכשיו לגדול באהבה. And he calls us to grow in love. אבל איזו אהבה? But what love? אהבה בלב טהור. בוא נראה עכשיו כמה דברים שנאמרים. דבר ראשון, אהבה בלב טהור. We'll see a few things, but first off, love with a pure heart. וזה שם את האצבע על המניעים של הלב שלנו. And that puts the finger on the motivations of our heart. אתם יודעים, מהלב יוצאים כל החיים שלנו. מה אנחנו מדברים ועושים וחושבים ומתכננים, זה הכל מתחיל איפשהו פה בפנים בלב. All that we say and all that we do and all that we think, it all starts in our hearts. והשאלה היא, מאיזה מניע אני פועל? And the question is, from what motivation do I work? תראו, יכול להיות עכשיו דבר שאני עושה שנראה אהבה. You know, it could be something that I do now that looks like love. יכול להיות שאני בא עכשיו למתרגם שלי, אומר לו, וואו, אתה לא יודע, אחלה גבר, אחלה אח. So maybe I could come to my translator and say, oh, you're just a great guy. אבל אם המניע שלי הוא להשיג משהו ממנו, but if my motivation is to get something from him, זאת לא אהבה בלב טהור. That's not love with a pure heart. זה לא שאני פשוט אוהב בשביל לאהוב. It's not that I love just out of love. אני אוהב בשביל לעודד. I love to encourage. אני אוהב כדי לבנות, לחזק את אמונת המשיח. I love to in order to strengthen the faith in the Messiah in my brother. כן, זה אהבה בלב טהור. That's love from a pure heart. אבל אם יש לי מניע, but if I have a motivation, קנאה, jealousy, גאווה, pride, אינטרסים כאלה ואחרים, other kinds of interests, משהו שאני מנסה להשיג, something I'm trying to get out of this. אז גם אם זה נראה אהבה, זאת לא האהבה שאלוהים מצפה ממני. Even if it looks like love, that's not the love that God expects from me. אלוהים קורא לי לאהבה טהורה. God calls me to pure love. במשלי פרק ד' פסוק 23. In Proverbs chapter 4 verse
23. אנחנו נזכרים מכל משמר נצור ליבך כי ממנו תוצאות חיים. Proverbs 24. פרק 4, chapter 4, verse 23. משלי דלת 23. Proverbs 4:23. Watch over your heart with all diligence, for from it flow the springs of life. כן. וזה עבודה שוב, כמו שאמרנו בהתחלה, כל הזמן, לשמור על הלב. That's work that you're going to be doing all the time, to watch over your heart. זה המודעות ללב. That's the awareness of the heart. יש אנשים שבכלל לא מודעים. There are people who aren't even aware. הם פשוט פועלים. They just work. הם לא שמים לב מאיפה זה בא. They don't pay attention where it comes from. למה אני לא אוהבת אותה, נגיד אני בחורה, למה אני לא אוהבת אותה? Let's say I'm a girl, why don't I love her? למה אני מדברת עליה רע? Why do I speak evil about her? אולי זה בגלל שהשיער שלה ארוך יותר, יפה יותר, חלק יותר, מטולטל יותר, גלי יותר משלי. Maybe it's because her hair is longer and curlier and smoother and nicer, silkier than mine. ובגלל זה אני מדברת ככה? Maybe I speak that way because of that. וכולי וכולי. And so on and so on. מאיזה לשמור את הלב. To watch over our heart. ואם אנחנו מוצאים דברים כאלה בלב שלנו, oh, אלוהים, סלח לי. If we find things like this in our heart, we say, oh God, forgive me. והדברים האלה לפעמים מסתתרים. Sometimes these things hide. ואתה לא יודע שהם נמצאים שם אפילו. And you don't even know they're there. ואם קוראים לך במקרה דוד ואתה מלך. And if they call you by chance David and you're a king. ואתה נפלת עם אשתו של אוריה, עם כן, אשתו של אוריה. And you sinned with the wife of Uriah. ואתה אומר, oh אלוהים, לב טהור ברא לי אלוהים. And you say, create me a clean heart, oh God. לב טהור ברא לי אלוהים. Create me a clean heart. פתאום אתה מגלה מה היה שם בפנים. Suddenly you reveal what was there. שלא שמת לב אליו. You hadn't even noticed it. מכל משמר נצור ליבך. Watch your heart. With all diligence. ותבקש מאלוהים, לב טהור ברא לי אלוהים. And ask God, God create me a clean heart. אני רוצה לאהוב אהבה שבאה מלב טהור. I want to love with love that comes from a pure heart. וברוח טובה. And in a good spirit. התרגום החדש אומר במצפון ישר. The new translation says the new conscience. Honest conscience. Straight conscience. Honest conscience. Honest conscience, כן. ושניהם קשורים. And these two are connected. מכיוון שכשרוח הקודש נמצא בתוכי, because since the Holy Spirit is within me, כשיש לי את הרוח הטובה, when I have the good spirit, אז הוא מדריך את המצפון שלי, then he guides my conscience. יש לו מקום לדבר אל המצפון שלי ולעורר אותו. Yes, the right to speak to my conscience and to stir him up. והדברים האלה הם קרובים. And these things are close. לב טהור, מצפון ישר, רוח טובה. A pure heart, honest conscience, למשל, and a good spirit. מה זאת אומרת מתוך מצפון ישר או ברוח טובה? So what does it mean out of an honest conscience or a good spirit? למשל, לא לפעול מתוך אשמה. That means, like, for example, not working out of guilt. כן? אני מרגיש אשם. I feel guilty. ואז אני, בגלל שאני מרגיש אשם, אני מפנק את הילדים שלי. So then, because I feel guilty, then I spoil my children. זה נראה כאילו אהבה, אני מפנק אותם. It looks like love, I'm spoiling them. אני נותן להם דברים יפים. I give them nice things. אבל זה לא בא באמת מאהבה, זה בא כי אני מרגיש אשם. That doesn't though really come from love, it comes out of me feeling guilty. ואני מנסה עכשיו כאילו לתקן את זה בכזו צורה. And so I try to fix it that way. זאת לא אהבה נכונה. That's not right love. ואפילו יכולה להשיג את ההפך. And it can actually achieve the opposite. אני יכול לקלקל את הילדים שלי. I can ruin my children. אנחנו רוצים לפעול מתוך מצפון נקי. We want to operate out of a clear conscience. ולעשות את מה שנכון. And do what's right. לא לתת לכל מיני דברים להסיט אותנו. And not let all kinds of things draw us away. אולי בגלל שאני מתפשר עם איזה חטא, אז אני מאפשר לילדים שלי להתפשר עם אותו חטא. Maybe because I compromise with some kind of sin that I allow my children to compromise with that same sin. זאת לא אהבה. It's not love. שבאה ממצפון טהור. It comes from a pure conscience. זה כאילו אהבה מזויפת שבאה ממצפון לא נקי. It's a counterfeit love that comes out of a not genuine conscience. אני נקרא לאהוב. So I'm called love. אהבה בלב טהור, מניעים נכונים. Love with a heart that's pure, right, אהבה מתוך מצפון נקי. And a love out of a clear conscience. ואהבה שבאה לא מאמונה צבועה. And a love that
comes from a faith that is not hypocritical. ואם אנחנו רוצים דוגמה של העמדת פנים, if we want an example of hypocrisy, של צביעות, of hypocrisy, אנחנו יכולים לחשוב על חנניה וצפירה. We can think about Hananiah and Sapphira. הם העמידו פנים. They pretended. הם עשו הצגה. They did a show. הם באו לקהילה. They came to the congregation. והעמידו פנים שהם נתנו את הכל לאלוהים. They pretended that they gave everything to God. זה הייתה הצגה. It was just a show. הם נתנו חצי. They only gave half. וזה היה בסדר אם הם היו אומרים, נתנו חצי, זהו. And it would have been okay if they had just said, we only gave half. פטרוס אמר להם. Peter told them. אף אחד לא אמר לכם לתת בכלל. Nobody told you to give at all. זה הכל היה שלכם. It was all your own. יכולתם לשמור את זה לעצמכם. You could have kept it for yourself. כבר החלטתם לתת. You already had decided to give. יופי. Great. אבל תעשו את זה באמת. But do it genuinely. בכנות. Honestly. כולם נותנים את הכל, אני לא רוצה לתת את הכל, אבל אני אעשה הצגה שנתתי את הכל. Everybody's given everything, and I want to give, but not at all, so I'll make a show to pretend that I am. לא טוב. It's not good. אנחנו לא רוצים הצגות. We don't want shows. מה קורה פה איתנו? What's happening with us? האם יש הצגות בחיים שלנו? Are there shows in our lives? Play acting. האם לקהילה אני מגיע לבוש בצורה מסוימת? Do I come to the congregation dressed a certain way? יש איזה קוד התנהגות? Because there's a certain behavior code. אבל שבוע הבא כשאני אהיה בחתונה אני אהיה חצי חשוף, עירום, לא צנוע. But maybe next week at the wedding I'll be half naked, not modest. עם מיני, עם כתפיים חשופות, עם מחשוף עמוק, עם פה, עם שם. With a mini skirt or with my shoulders bare or all kinds of bare spots all over. טוב לבוא בלבוש צנוע לקהילה. It's good to come with a modest dress to the congregation. Why? כי ככה כתוב לנו למשל לגבי נשים. Because that's what it says for us for concerning women. תתייפנה, הנה, זה בראשונה לתימותיוס פרק ב'. It's in 1 Timothy chapter 2. פסוק 9. Verse 9. וכן גם הנשים תתייפנה בתלבושת נאה, עם בושת פנים וצניעות וכולי וכולי. ראשונה לתימותיוס ב' 9. Likewise, I want women to adorn themselves with proper clothing, modestly and discreetly, not with braided hair and gold or pearls or costly garments. ויש עוד מקומות כאלה שמדברים על צניעות, אז אני רוצה לבוא צנוע. So there are other places that speak about modesty and I want to come modestly. ותסלחו לי אחיות שכרגע אני מדבר אליהם, מכיוון שבעולם הזה הלבוש שמוכרים לנשים הוא קטסטרופלי. Forgive me that I'm speaking to the women this way, but in this world that we're in, the clothes they sell to women are, it's a catastrophe. זה כבר אתגר לבחורות או לנשים בכלל למצוא בגדים צנועים. It's already a challenge for women to find modest clothing. אתם יודעים, אלוהים ברך אותנו בנכדים. God blessed us with grandchildren. ואנחנו סבא וסבתא. And we're a grandma and grandpa. אז בקיצור, הלכנו לקנות איזה משהו, איזה חולצות טריקו כאלה חמודות של היידי ואיך קוראים לו, פטר. So we went to buy some t-shirts with the pictures of Heidi and Peter on them. בקיצור, משהו חמוד. Oh, okay. ואז אנחנו עומדים ומסתכלים, אז כתוב על החולצות האלה, טריקו, את הגיל, איזה גיל. So we were looking at these t-shirts to see what the age that was written on them. אז גיל שנתיים זה ככה, גיל ארבע זה ככה. So age 2 is like this, and age 4 is for this. וגיל 6 נהיה ככה. And age of 6 is like that. יורד יותר קטן. It's smaller, it's tighter. אנחנו שמים את זה, אומרים, מה קורה פה? We're holding it up and looking at it and saying, what's going on? זה צריך ללכת ככה, לא? It needs to be bigger, right? לא, לא. No, no, no. מגיל מסוים לבנות, יופ, זה מתכווץ. From a certain age and on, for girls, it gets tighter. למה? Why? שיהיה צמוד. So it'll be tight, close. צמוד. Close. שחושף. So it exposes. ומרגילים את הילדים כבר מגיל קטן. And already from a young age, they're getting the children used to it. אז זה העולם. That's the world. וזה קשה. And it's hard. אבל But we need to אנחנו do it. אנחנו רוצות לעשות את זה. We need to do it. לכבוד האדון. For the glory of God. לא בשביל דניאל. אני לא שופט. Not for Daniel. I'm not the judge. ולא בגלל שיש איזה חוקים דתיים. Not because we have some religious rules. אלא אלוהים, אני רוצה לפאר אותך בלבוש, בהופעה שלי. But God, I want to honor you in what I wear. אני עושה את זה לכבוד שלך. I do it for your glory. ואותו דבר בנים. Same thing for the boys. אני לא רוצה להיראות כמו כולם. I don't want to look like everyone else. לא רוצה להיות כמו עלה נידף ברוח.
I don't want to be like a leaf blown around in the wind. להיות מקובל על כולם. To be accepted by everyone. אני רוצה לייצג אותך. I want to represent you. יש לך את הכוח לזה? Do you have the strength for that? יש לך את הלב לזה? Do you have a heart for that? לעמוד בשביל אלוהים? To stand for God. כל הכיתה עשו קעקועים. All the classes made tattoos. אז מה? So what? כתוב בדבר אדוני, לא לקעקע את הבשר. In the word of God, it says, don't to make tattoos in your flesh. וכולי וכולי וכולי. And so on and so on. אז אהבה לא צבועה. An unhypocritical love. היא תכלית המצווה היא אהבה בלב טהור וברוח טובה ובאמונה לא צבועה. Because the goal of the commandment is a pure love that is not hypocritical. אמונה, כן. זה ראשונה לתימותיוס, פרק א', פסוק 5. בוא נקרא אותו. ראשונה לתימותיוס. פרק א', פסוק 5. Chapter 1, verse 5. But the goal of our instruction is the love from a pure heart and a good conscience and a sincere faith. Sincere faith. Non-hypocritical faith. Non-hypocritical. O Elohim, azor lano. So God, help us. Azor lano, ligdol ba'ahava kazot. Help us grow in a love like this. ואתם יודעים, כשאנחנו הולכים ברוח, and when we walk in the Spirit, ופרי הרוח גדל בנו, and the fruit of the Spirit grows in us, אז אנחנו לא תחת התורה. Then we are no longer under the law. כך אומר לנו פולוס בגלטים. That's what Paul tells us in Galatians. כי אתה חי מעבר, אתה עושה את מה שרוח הקודש אומר לך. Because you live beyond it. You do what the Holy Spirit tells you. גלטים פרק 5, פסוק 18, כתוב. Galatians chapter 5, verse 18. ואם תנוהגו על ידי הרוח, אז אינכם תחת התורה. And if you are led by the Spirit, you are not under the law. כי פשוט אתה שונא את הדברים שאלוהים שונא. Because you simply hate the things that God hates. אתה, העולם לא מצליח לפתות אותך. And the world doesn't succeed in tempting you. להיות, לאהוב את החטא שבעולם. To love the sin that's in the world. אתה הולך ברוח. You walk in the Spirit. אתה נותן לו לדבר אליך. You let him speak to you. ואז ממילא אתה מקיים את המצוות האלה. So then, in that way, you complete those commandments. ומעבר, הרבה מעבר. And a lot beyond. כן. אז זה האתגר שלנו להיום. So that's our challenge for today. ממלאים את המצווה של ישוע. And we fulfill Yeshua's command. לזכור את הקורבן שלו. Or to remember his sacrifice. אנחנו זוכרים את מה שהוא אומר לנו בבשורת יוחנן. Remember what he tells us in the Gospel of John. פרק 15. Chapter 15. פרק תתוו, פרק 15. Chapter 15. פסוק 16. Verse 16. ישוע אומר, לא אתם בחרתם בי, כי אם אנוכי בחרתי בכם, והפקדתי אתכם ללכת ולעשות פרי. ופרייכם יקום, והיה כל אשר תשאלו מאבי בשמי הוא ייתן לכם. And you do not choose me, but I chose you and appointed you that you would go and bear fruit and that your fruit would remain so that whatever you ask of the Father in my name, he may give you. אנחנו רוצים לגדול שפרי האהבה יגדל בחיים שלנו. We want to grow so that that fruit of love will grow within us. שהוא יהיה מתוק. To be sweet. טעים לאלוהים. Tasty to God. ותראו מה ישוע אומר. And look what Yeshua says. כשהפרי הזה קם בחיים שלנו והיה כל אשר תשאלו מאבי בשמי הוא ייתן לכם. And as this fruit abides in you, that all of you are asking my name, my Father will give you. למה? Why? מכיוון שאתה לא תבקש משהו לא נכון. Because you won't ask something incorrectly. כי אתה הולך ברוח. Because in the Spirit. אתה לא בבשר. You're not in the flesh. אתה לא עושה ככה, שני וי. קוראים את זה? וי וי? You're not going to make two V's, two Elohim, victory signs. אני רוצה וילה וולבו. Ah, God, I want a villa and a Volvo. אתה לא תבקש וילה וולבו. You're not going to ask for a villa and a Volvo. אתה תבקש את מה שאלוהים רוצה לפעול בחיים שלך. You're going to ask for whatever God wants to work in your life. אלוהים, שלח אותי לאפריקה. God, send me to Africa. לעזור לאלמנות שם. Help the widows there. ליתומים. To the orphans. יש לנו את אחותנו גילה, זה בדיוק מה שהיא עושה. We have our sister Gila, that's exactly what she does. זה החיים שלה. That's her life. יש לנו פה את רון. We have Ron here. ואשתו היקרה. And his dear wife Shar. שהם מסתובבים בהודו ובאפריקה. They go around in India and Africa.
ומשרתים שם. And they serve there. בסודן. Sudan. במקומות שיש לך שם רק בקטות בוץ או אני לא יודע מה. Places where only have mud huts and all kinds of things. כן. מאיפה זה בא להם? Where does it come to them from? זה לא בא מהבשר. That doesn't come from the flesh. זה בא מהרוח. That comes from the spirit. אתה לא מבקש וילה ווולבו. They're not asking for a villa and a Volvo. אתה מחפש אלוהים. You look for God. מה התוכנית שלך עבור החיים שלי? What's your plan for my life? את זה אני רוצה לעשות. That's what I want to do. אז ישוע בחר בנו כדי שנעשה פרי. So Yeshua chose us in order that we make fruit. עכשיו זה לא אומר ש כל אחד עכשיו מאיתנו צריך ללכת לקנות כרטיסי טיסה לאפריקה, אל תזדרזו. That doesn't mean that all of us need to go and buy tickets to Africa. Don't go run out there. אני אספר לכם שפה יש המון עבודה. I can tell you that there's a lot of work to do here. ולאהוב. And to love. ולעמוד פה. And to stand here, stay here. ולהקריב את החיים שלנו פה. And to sacrifice our lives here. בשביל מתוך האמונה שכל ישראל יושע. Out of the faith that all Israel will be saved. ואלוהים יגיע למטרה שלו בסוף. God will achieve his purpose in the end. זה קריאה. That's a calling. זה שירות. That's service. זו הקרבה. That's sacrifice. אז תודה לאל עבור אלה שהולכים להודו ולאפריקה. So praise God for those who go to India and Africa. אבל כל אחד שנקרא לעמוד פה. But everyone who's called to remain here. ולשלם את המחיר. And to pay the price. ולהיות מוכנים להיות דחוי. And to be ready to pay the price to be rejected. ושלא מבינים אותך. So they don't understand you. ושצוחקים עליך. And they laugh at you. ויותר מזה. And more than that. להיות מוכנים לעמוד בשביל האדון. To be ready to stand for the Lord. זה קורבן. That's a sacrifice. זו אהבה. That's love. אהבה לעם ישראל ואהבה לאלוהים. Love for the people of Israel and love for God. אנחנו נשאר נאמנים. We will remain faithful. בחסד אלוהים. By the grace of God. אנחנו נאהב ונשרת ונקריב בשביל עם ישראל. We will love and we will serve in order to sacrifice and serve the people of Israel. בגיל כמעט 59 אני ממשיך לשרת במילואים. At the age of almost 59 I continue to serve in the reserves. למה? Why? מתוך אהבה לעם ישראל. Out of love for the people of Israel. אנחנו כולנו רוצים להמשיך לאהוב. And we all want to continue to love. אז יש פה עבודה. So there's work to do here. אלוהים קרא לנו להיות פה. God has called us to be here. וזו זכות גדולה. And it's a great privilege. יש הבטחות גדולות לעם הזה. There are great promises to this people. זה קל להיות אוהד של קבוצה מנצחת. It's easy to be a fan of a winning team. אבל. But. להיכנס לקבוצה מליגה דלד. To get into the team from the fourth level. ולראות אותה הופכת לאלופת העולם. And to see it become then the champion of the world. זה אתגר. That's a challenge. וזה עם ישראל. And that's the people of Israel. היום אנחנו בליגה דלד, ליגה חט. Now we're in eighth league. Yeah, and the eight in Israel in the Hebrew word is sin. Oh, right. אנחנו בליגה חט. We're in the sin league. Sin league, כן. לראות את העם הזה מליגה חט הופך להיות לעם הקדוש של אלוהים. See this people come from the league of sin to become the holy people of God. זה אתגר. That's a challenge. וזה אתגר שאני אוהב. That's the challenge I love. וזה הזכות שלנו להיות פה. That's our privilege to be here. כמו שאלוהים הקים את עם ישראל ואסף אותנו מכל התפוצות והביא אותנו הנה. Just like God raised up the people of Israel and collected us together from all of the dispersion, brought us here. עצמות יבשות שהפכו לעם ומדינה. Those dry bones that became a nation and a people. ככה עם ישראל יתעורר מבחינה רוחנית. In the same way, the people of Israel will awaken spiritually. ואנחנו נראה את זה. And we'll see it. אבל האם אנחנו מוכנים להיות חלוצים? But are we ready to be pioneers? ולהישאר פה. And to stay here. עם המלאריה הרוחנית. With this spiritual malaria. ועם האויבים. And the enemies. ולראות את התקומה הרוחנית של עם ישראל. And to see the spiritual restoration of the people of Israel. שאלוהים ייתן לכולנו את החסד הזה. May God give all of us that grace. את האהבה הזאת. And that love. את ההכרה בקריאה הגדולה שקיבלנו. And the recognition of that great calling that we've received. באיגרת יוחנן ד' In the Epistle of John, chapter 4. איגרת יוחנן הראשונה, the first epistle. First John. פרק ד' chapter 4 פסוק 19 verse 19 אנחנו אוהבים אותו כי הוא קידם לאהבה אותנו. We love because he first loved us.
לא אתם בחרתם בי, אלא אני בחרתי בכם, אמר לנו ישוע. Yeshua said, you didn't choose me, I chose you. לעשות פרי. To make fruit. ועכשיו אנחנו קוראים, הוא אהב אותנו קודם. And now we read that he loved us first. אנחנו רוצים לאהוב אותו בחזרה. And we want to love him back. לזכור את הקורבן שלו היום. To remember his sacrifice today. ולהגיד, אדון, אני שלך. And to say, Lord, I'm yours. כמה שאני קטן. Small as I am. אתה גדול בתוכי. You're great within me. הנה חיי. Here's my life. תשתמש בהם לכבודך. Use it for your glory. אני אוהב אותך. I love you. ואני רוצה לאהוב אותך יותר. And I want to love you more. Oh, אני אומר לכם, יש לנו אל נאמן. I'm telling you, we have a faithful God. יש לנו אל טוב. We have a good God. ואין דבר יותר טוב שאנחנו יכולים לעשות עם החיים שלנו. There's nothing greater we can do with our lives. מאשר להפקיד אותם בידיים של אבינו. Than to commit them into the hands of our Father. And to fulfill His plan. יש לנו תכלית לחיים. We have a goal in our lives. יש לנו דרך צרה. We have a short path. שמובילה לשמיים. That leads to heaven. יום אחד נראה אותו כמו שהוא. One day we'll see Him as He is. ונהיה איתו לנצח. And we'll be with Him forever. ישועה עוד מעט חוזר. Yeshua is soon returning. Hallelujah. Hallelujah. עם ישראל עוד יקרא לו בקרוב. The people of Israel will yet call him soon.